במחרוזת סיפורי יוסף, מבראשית למד זין ועד לסוף הספר, אנחנו לומדים להכיר את יוסף, אבל לא רק, ואולי בעיקר, את פועל אלוהים בחייו. הסיפור מתחיל בתיאור העדפתו של יעקב את יוסף על פני אחיו, והשנאה שזה עורר באחים. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים, והראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. אבל גם התנהגותו של יוסף לא תרמה לשיפור המצב. לאחר שחלם את שני החלומות, האחד על האלומות שמשתחוות לו, והשני על השמש, הירח והכוכבים שמשתחווים לו, הוא לא השכיל לצפון את הדבר בליבו, אלא עושה רושם שהוא נפנף בזה לפני משפחתו, והיה בזה איזה אלמנט של גאווה, אפילו שחצנות. אולי המחשבה על העתיד המזהיר שמחכה לו, גרמה לו להתנסה מעל אחיו. והם? ויוסיפו עוד סנו אותו, ויקנאו בו אחיו. הקנאה והשנאה שפיתחו אליו, הובילה אותם לזרוק אותו לבור, ולאחר מכן למכור אותו לשיירה שעברה במקום בדרכה למצרים. ברור שאלוהים היה מעורב בכל מה שקרה, מכיוון שאם לא היה נמכר יוסף לשיירה, לא היה מגיע למצרים, ולא היה מתגלגל לבית פוטיפר, משם לכלא ולבסוף לארמון פרעה וכו'. אבל לשם מה היה צריך להשליך אותו לבור? אלוהים בריבונות שלו היה יכול למנוע את הזמן הקשה, המפחיד, הבודד הזה בבור החשוך והריק. למה ראה לנכון אלוהים להעביר אותו את החוויה הזאת? הרי השתלשלות האירועים לא הייתה נפגמת, תוכנית אלוהים עדיין הייתה מתגשמת, בלי הסבל הזה. אולי התשובה תמונה בחזרה מרובה על הביטוי שמופיע רק לאחר שיוסף הוצא מן הבור והגיע לבית פוטיפר ולא לפני כן. ויהי אדוני את יוסף ויהי איש מצליח. 4 פעמים חוזר הביטוי הזה שאלוהים נמצא עם יוסף ומצליח בידו את כל אשר הוא עושה. אבל שוב, זה מופיע רק לאחר שיוסף הוצא מן הבור. האם זה יכול להיות שקרה משהו ליוסף, לא פיזית, בלב, ברוח, כשהוא היה בבור? ישנו עיקרון מאוד חשוב בפועל אלוהים בחיים שלנו. אלוהים יכול לעשות משהו עבורנו, או דרכנו, רק, ואך ורק, לאחר שהוא עושה משהו בתוכנו. וכדי שאלוהים ישיג את מטרתו, הוא צריך לפעמים לעקור מתוכנו תכונות מסוימות שלא תואמות את דרכו, או דפוסי התנהגות מסוימים שלא נותנים לנו להשתנות ולממש את תוכנית אלוהים בחיינו. האם ייתכן שהבור הוא המקום בו אלוהים שם את יוסף כדי להתעמת עם אותם דפוסים שצריך היה לעקור ממנו? האם הבור כמטאפורה למקום של לחץ או קושי בחיים שלנו, הוא המקום בו גם אנחנו צריכים להתמודד פנים מול פנים עם מי שאנחנו, עם מי שאנחנו באמת, כדי להיכנע לפני אלוהים ולתת לו לשנות אותנו. העבודה שאלוהים עושה בלב היא לא נראית לעין בהתחלה. היא נעשית עמוק בלב, אבל יש לזה פרי שנראה לעין. את הפרי של כניעה לאלוהים והשינוי שעבר יוסף כתוצאה מהשהייה באותו בור חשוך, אנחנו רואים בהתנהגות שלו בבית פוטיפר. כאשר אשת פוטיפר ניסתה לפתות אותו ולגרום לו להתפשר על ערכי אמונתו, ענה לה יוסף, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים, לאלוהים ולא לאף אחד אחר? יוסף כבר אינו אותו בן אדם. מה שחשוב לו זה לא ההצלחה הפרטית שלו. זהו אדם ענב שלא מתלונן. אדם שמכיר בזה שאלוהים עומד מאחורי כל צעד ושעל שלו. אדם שמתחיל להפנים שהדרך למעלה היא קודם כל למטה. לא סתם כתוב בברית החדשה, המרומם את עצמו יושפל, והמשפיל את עצמו ירומם.